היי צביקה, אוקיי, זה סרטון הדרכה בקשר למערכת ניהול התוכן. זה הקישור למערכת ניהול התוכן, אני אשלח לך את זה גם באימייל. ברגע שאתה נכנס, אתה נתבקש לשים שם משתמש וסיסמה, ואז אחר כך הדף הבא שאתה רואה זה הדף הזה. עכשיו, אם עוברים על העכבר, פה בחלק העליון, איפה שיש את האייקון של דף הבית, יש פה visit site, אנחנו יכולים לפתוח את זה בכרטיסייה חדשה או פשוט ללחוץ על זה ואנחנו נראה את האתר בתוספת של בר שחור כזה למעלה. הבר הזה רק אתה רואה כי אתה מחובר למערכת, אוקיי? ברגע שאתה שם שם משתמש בסיסמה והתחברת למערכת רק אתה יכול לראות את זה, והבר הזה נמצא על מנת שזה יהיה לך יותר קל לערוך את העמודים, ואני אסביר. לדוגמה, אם אנחנו רוצים ללכת לעמוד של donation, אוקיי? אנחנו נלחץ על העמוד, ואנחנו נשים לב פה שלמעלה עכשיו מופיע לנו פה edit page. אם נלחץ עליו, אנחנו נוכל להיכנס לעורך תוכן של אותו עמוד, זה הכותרת, פה נמצא כל הטקסט, אם רואים קוד אז צריך ללחוץ על ויז'ואל פשוט, ואז אפשר לראות איך זה נראה ולשנות את הטקסטים כאן. אלו תגיות שאמורות פשוט מאוד להציג את את כל הכפתורים של התשלומים, אז אין צורך לגעת בזה כעיקרון, אבל אם תרצה להוסיף עוד טקסטים ותמונות אז אפשר לעשות את זה. אוקיי, אז בואו נחזור בחזרה לעמוד, בוא נסתכל על עוד עמוד נוסף, לדוגמה עמוד About Us. אוקיי, ניכנס על Edit Page, יש לנו פה אופציה פשוט לערוך את התוכן, לשנות פה את הטקסטים, את הצבעים וגם להוסיף תמונה, פשוט מסמנים עם הסמן איפה שאנחנו רוצים שהתמונה תופיע, נלחץ על Add Media ונבחר או מאחד התמונות שכבר יש לנו בתוך המערכת או נעלה מתוך המחשב איזושהי תמונה, select file, ואז נבחר איזושהי תמונה מתוך המחשב. אוקיי, סתם לדוגמה בוא ניקח איזושהי תמונה של חץ. ברגע שזה עלה, אנחנו נלחץ על Insert into Page, ואז יופיע החץ, נלחץ על התמונה עצמה, נוכל לשים את התמונה מימין לטקסט, משמאל לטקסט, במרכז, ואז הטקסט מופיע, או פשוט נלחוץ על X בשביל למחוק. לא לשכוח תמיד ללחוץ על Update על מנת שהשינוי באמת יתרחש בפועל, והתבטא באתר עצמו. אוקיי, אז זה בקשר לעריכת עמודים, עמודי תוכן. בנוגע ליצירת עמוד תוכן, יש לנו פה pages, ונגיד אם אנחנו בדשבורד והגענו ללוח בקרה, יש לנו פה pages, add new, אוקיי? ניתן איזה סתם שם טסט, נשים פה סתם טקסט ונלחץ על פאבליש. אוקיי, אז מה שקורה עכשיו, יצרנו עמוד, הנה page published, view page, אפשר לראות, בואו נפתח בכרטיסייה חדשה, נראה את העמוד, עמוד רגיל שאין בו עדיין תוכן והוא עדיין גם לא נמצא בתפריט. על מנת שהוא יהיה בתפריט, אנחנו נצטרך ללכת ל-Appearance ואז ל-Menus ואז אנחנו נראה שיש לנו פה את כל העמודים שאנחנו יכולים להוסיף אותם לסרגל בצד ימין. אוקיי? קודם כל אנחנו נבחר פה למעלה את המניו, נבחר Select
אז יש לנו פה את ה-Home, Our Mission, Adopt a Donkey, ואנחנו רוצים עכשיו להוסיף את העמוד שיצרנו, אז אנחנו נסמן אותו ב-V, נלחץ על Add New, Add to Menu, סליחה, ואז זה יתווסף פה למטה. עכשיו אנחנו יכולים עם העכבר, בלחיצה עם העכבר, לגור לאן שאנחנו רוצים את העמוד ולמקם אותו. אנחנו יכולים אפילו למקם אותו בתור תת עמוד, בואו נגיד נשים אותו, אם אנחנו רוצים למקם אותו בתור עמוד רגיל, אז אנחנו נשים אותו ככה, אם אנחנו נרצה שזה יהיה בתור תת עמוד, אז אנחנו נטה אותו טיפה הצידה, ואז נשחרר את העכבר, ובסוף נגלול למטה, נלחוץ על Save Menu. אוקיי, אז בואו נסתכל באתר, נרענן אותו שוב, נרענן. עכשיו אם אנחנו נלך ל-Remission, אנחנו נראה שיש לנו פה תת עמוד שנקרא טסט, זה התת עמוד שפתחנו כרגע. על מנת להסיר עמוד מהתפריט, נלך לחץ, Remove ו-Save Menu. אוקיי, זה הפרוצדורה שלו, לפתוח עמודים, ליצור עמודים, ולהוסיף אותם לתפריט עצמו. עכשיו יש עמודים שהם עמודים ספציפיים שאי אפשר לערוך אותם ישירות. אני אסביר איזה עמודים אלה. עמוד ההום, עמוד Adopt a Donkey ועמוד News. אוקיי? זה שלושת העמודים. News, Home, ה-News Home וה-Adopt a Donkey, כל אחד מהם יש להם אופן אחר שבו אפשר להיכנס למערכת ניהול תוכן ולערוך את העמודים האלה. ואני אסביר על זה בסרטון הבא. אוקיי? אז זהו לבינתיים.